בוקר טוב. אני צריכה היום לקדוח את הפנינים האלה, השורה הזאת, ולהרחיב להם את החור, כדי שהם יוכלו להשתחל על חוט של לפחות 0.8 מילימטר. בשביל זה אני צריכה מקדח. אם יש לכם מקדח יהלום זה עדיף, אבל גם מקדח רגיל עובד, וכוס מים. ובואו נראה איך זה עובד. טוב, מה שאני עושה בעצם, זה מפעילה את הפרייזר טיפה בתוך מים, ואז בעצם אני קודחת את החור של הפנינה, לאט לאט, וכל פעם טובלת חזרה במים, בעיקר כדי שהמקדח לא יתחמם, ולא יחמם לי את הפנינה עצמה, שיכולה בעצם לשנות את הצבע שלה. אוקיי? אז הנה, אני מקווה שאפשר לראות אולי חור ראשון של 0.8, וככה אני צריכה לקדוח את כל השורה. אז שיהיה לי בהצלחה, ונתראה עוד מעט שנתחיל לעצב את העגיל.